ובממשקים אנחנו נראה את זה בגדול, לא יודע אם נעשה דוגמה, אני אשאיר את הדוגמה עד שניישם את הממשקים באנדרואיד כמאזין, כמאזין לפעולה או שהוא לכפתור או שאיבנט מסוים, ואז אנחנו נדגים את זה. שימו לב שיש לכם דפי עבודה בכל מפגש, המטרה שלהם זה לצורך תרגול. אתם תראו גם בהמשך דפי עבודה שהם מפורטים, הם תמונות, מה צריך לעשות, איך כותבים, ככה בהתחלה, והדפים היותר מתקדמים מסתמכים על זה. זאת אומרת, כשאני מבקש ליצור פרויקט, בדף העשירי, אני לא אפרט לך איך עושים, ליצור פרויקט, אבל בדף הראשון, ליצור אקטיביטי, אני מפרט לך, תעשה לחצנים אני, תעשה ככה, אתה מגיע לפה, תעשה נקסט, תרשום, אחר כך זה אמור להיות ברור. לכן, מומלץ לעשות את העבודות. אני במפגשים היותר מתקדמים, כמעט כל החלק השני אחרי ההפסקה יהיה לכם עבודה חופשית שאתם תעבדו ותפנו אליי בכל עזרה, בכל צורך. ואני מקווה שבאמת זה יעזור לכם. אז היום החלק השני שאני מתכנן, הנושא השני זה הנושא הראשון של אנדרואיד. זה Activity User Interface. לאנדרואיד היום להתחיל את זה, שיעור הבא יום חמישי, אנחנו ניכנס בזה יותר לעומק וכך הלאה. אוקיי, אז פולימורפיזם זה רב בצורתיות, להסתכל על אותו אובייקט בצורות שונות. אמרנו אפשר להסתכל על זה ככלב, או כיונק, או כבעל חיים, אוקיי? זה תלוי בנקודת המבט שלנו, איך אנחנו מסתכלים, איזה משקפיים אנחנו לובשים, כשאנחנו מסתכלים על זה. אותו דבר לגבי סוס. אוקיי, שימו לב שהמצגות האלה מיועדות לתלמידים, אז הן די מפורטות עם הרבה דוגמאות. עכשיו, אז הרב הצירותיות זה באמת האפשרות להתייחס ולפנות על ידי הפנייה ממחלקת העל גם על אובייקט מתת מחלקה, שזה בדיוק אותה הגדרה של המרה כלפי מעלה. המרה כלפי מעלה אומרת לפנות והפנייה ממחלקת העל לאובייקט מתת המחלקה. אוקיי? אז שני דברים, בוא נגיד נרדפים, משקולים, אחד גורר את השני. את בעל חיים, יונק ויונקים וכלבים, אנחנו כל אלה, אנחנו בכל ההפניות אנחנו יכולים לפנות ככלב, כיונק או כבעל חיים. אוקיי, אם אנחנו מסתכלים כבעלי החיים אנחנו נראה את כל הקבוצה הזאת. אם אנחנו מסתכל על היונקים אז אנחנו נראה קבוצה יותר מצומצמת. אוקיי, כי אנחנו מוסיפים עוד תכונות, עוד תכונות שאנחנו רוצים להסתכל על האובייקטים או על המחלקות בהתאם. גם אם אנחנו מוסיפים עוד תכונות, אז אנחנו מקבלים את תכונות המאפיינות של כלב, ויש לנו הפנייה ישירה על אובייקט של כלב. אוקיי, ניתן דוגמה, הראיתי את הדוגמה הזאת, אפילו כתבתי משהו דומה. אז יש לנו הפניות מטיפוס אנימל, אני בונה פה מטריצה, סליחה, מערך של מטיפוס אנימל. כל תא הוא הפניה מטיפוס אנימל. אנחנו והתלמידים חייבים להפריד בין שני דברים. יש לנו מה שנקרא הפניה, ויש לנו את האובייקט. תמיד יש לנו הפניה, אוקיי? מציינים את זה בחץ. זאת אומרת, כאשר אני אומר אנימה, היי, זאת הפניה. זה הפניה שבינתיים לא מופנית על כלום, אין לה ערך בכלל, שהיא מטיפוס
אז יש לה הפניה טיפוס. איזה סוג היא שייכת. ויש לנו את האובייקט. אוקיי? יש לנו את העצם, וגם לעצם יש גם טיפוס. זאת אומרת, אם אני כותב אחר כך A שווה U דוג, אוקיי? מה שאני אקבל, אקבל פה אובייקט שמופנה, או יש הפניה שנקראת בטיפוס האימן, והאובייקט הוא בטיפוס דוג, ויש פה את התכונות. זה חשוב לציין את זה שבאמת זה לא כמו משתנים רגילים שהצד הראשון חייב להיות בדיוק אותו טיפוס של הצד השני, אלא במקרה של עצמים יכול להיות שונה, בפרט כשיש לנו המלה כלפי מעלה או מה שנקרא רב יצירתיות, שאני משתמש בהפניה ממחלקת על על אובייקט מתת מחלקה. אז יש לנו הפניה ויש לנו העצם. אז במקרה שאנחנו יוצרים פה את המערך הזה, אנחנו מקבלים את שלושת ההפניות ריקות, בעצם בתוכן יש נל, אוקיי? נל, והאובייקט היחידי שניצב פה הוא אובייקט של מערך, לא אובייקט של אנימל או אנימלס, כאילו ברבים, אלא הוא אובייקט מטיפוס מערך. זה מה שאנחנו מקבלים, זאת הפניה מטיפוס מערך. עכשיו, לכל הפניה, זאת אומרת פה כאילו אני הצעתי על שלושה משתנים, עכשיו בכל משתנה אני יוצר אובייקט. עכשיו יש לי אובייקטים בתוך המערך, ושימו לב, יש לי אובייקטים מטיפוסים שונים. המנגנון שמאפשר לי את זה, זה הרב יצירתיות, והתוצאה אנחנו מקבלים המרה כלפי מעלה. לזו הקציתי מקום למערך, מה שאני מקבל בזיכרון, משהו כזה, זו יש לנו זו, אם אני רוצה לרשום מה הטיפוס של זו, זה אנימל מערך. מה שקיבלתי כתוצאה אובייקט שכל תא הוא הפניה מטיפוס אנימל, כל הפניה. עכשיו, מה יש לי בתוך ההפניות האלה? לא התחלתי, לא התחלתי, זה נקבל נל. אוקיי? נל, זה מה שיש לי. לכן, איך שאנחנו רואים, האובייקט היחידי שהוקצה במקום בזיכרון זה זה. זה אובייקט מטיפוס מערך. ובאמת, התחולים שאנחנו מקבלים זה נל. אוקיי. אחרי שאנחנו יוצרים את האובייקט, אנחנו מקבלים מערך כזה שבתוך כל תא לכאורה יש לנו אובייקט אחר או הפניה על אובייקט שונה מהקודם. אוקיי, זה חשוב. אני חוזר על הדוגמה, על המשפט שאמרתי שהכלב נשאר כלב. אם אני משנה נקודת מבט, זה לא אומר שאני משנה את האובייקט. האובייקט נשאר אותו דבר, פשוט הכלב נשאר כלב. אפילו הסתכלת עליו כי יונק, הוא עדיין יונק, אבל לא שנה שום דבר עליו. אני לא לקחתי מהתכונות שלו. אוקיי? אז שימו לב שההמרה היא התייחסות אך ורק, היא לא משנה מהאובייקט עצמו בכלל. אוקיי, לכל האובייקטים, איך שראינו בשיעור הקודם, שכולם יורשים, כולם יורשים מ-object.
ואחת הפעולות שיש לאובג'קט זה toString. אתם מכירים מזה מיסודות או מעיצוב תוכנה, כשאנחנו מדפיסים אובייקט, אז אנחנו מדפיסים את המחרוזת שמחזירה toString של אותו אובייקט, נכון? היא מופעלת באופן אוטומטי. אז אם אני מפעיל toString על מערך זו, על כל אובייקט, toString תופעל לפי כל אובייקט בהתאם. בתנאי שלכל אובייקט יש toString משלו. אז יש לנו את האובייקט, אובייקט, שיש לו toString, כולם יורשים ולכל אחד יש לו toString, אז toString תופעל לפי סוג של האובייקט. זה נקרא זימון פולומורפי. זימון פולומורפי, הכוונה, פעולה שעברה overriding, דריסה, מופעלת על ידי הפנייה ממחלקת העל, הפעולה שתופעל זאת של האובייקט. זה שיקבע איזה פעולה תופעל במקרה הזה. לכן זה מה שנקרא זימון הפולומורפי. אוקיי, אז פולומורפיזם זה המרה כלפי מעלה, אפקסטינג, יש לנו המרה כלפי מטה, אם כבר הסתכלנו על זה כיונה, עכשיו אני רוצה להסתכל עליו ככלב. למה אני צריך את זה? למה אני צריך את זה? וזה בדיוק הדברים שאנחנו נעשה לרוב באנדרואיד. כלב, יש לו את הפעולות שהוא יודע לעשות, שלא כל יונק יודע לעשות. הדוגמה, יודע לקפוץ, אוקיי? יודע לקפוץ. אז יש לו פעולה שנקראת ג'אמפ. אנימל או יונק כלשהו, אין לו פעולת ג'אמפ. אנימל יכול להיות או משהו אחר, עוף או דג, לא יודע, שאין לו את הפעולה ג'אמפ. אם אני רוצה להפעיל את הפעולה ג'אמפ, ואני יודע שהוא כלב, שימו לב, אני יודע שהוא כלב. איך אני יודע שהוא כלב? או שאני הבאת איתו המרה כלפי מעלה, ואז אני יכול להסתכל עליו עוד פעם ככלב, או שאני בודק את זה, אני בודק שזה כלב. אנחנו נראה איך אנחנו בודקים את זה, כן, באינסטנס אופר שהזכרתי, בשיעור הקודם. אז דאם קאסטינג אני צריך את זה כדי לחזור ולהסתכל על אובייקט ולהפעיל עולות ש... מיוחדות של אותו אובייקט, שהן לא משותפות בין האובייקט, בין מחלקת האובייקט למחלקת העל. אוקיי? לדוגמה, הפעולה ג'אמפ. הנה דוגמה. יש לי אובייקט ממל, מבצע פה המרה כלפי מעלה, אני מסתכל עליו כאנימל, אוקיי? כאנימל יש לי הפנייה. כשאני עושה הפנייה שווה להפנייה אחרת, זה אומר שמי אנימל עכשיו מופנית לאותו אובייקט שבר מופנה אליו, אוקיי? הצבא של הפנייה בתוך הפנייה אחרת זה בגדר של כתובת, אוקיי? אפשר להסתכל על זה ככתובת, עכשיו בשניהם מי אנימל ובר יש להם את הכתובת של אותו אובייקט. שניהם מסתכלים על אותו אובייקט, זה העניין של הצבא של הפנייה בתוך הפנייה. לכן מה שאנחנו נקבל, אנחנו נקבל בר שמופנה לאובייקט הזה, ומה אני אומר? כתוצאה גם על אותו אובייקט שהוא שנייה, שהוא מטיפוס כן שנייה. עוד פעם? ממל. כן. מה זה יותר מורכבת? היא מורחבת. מורכבת, כן. יש מאפיינים נוספים. כן. בדיוק, בדיוק. זה מה שרציתי להגיד. כן. בר הוא רואה את הכל. אבל מי אנימל רואה רק את החלק המשותף ביניהם. זה החלק, אוקיי? זה החלק המשותף בדיוק בין שתי המחלקות. זה החלק המשותף, כי מי אנימל לא יודע שהוא יכול לעשות ג'אמפ, או עד מייק, או גט מייק, או נרס פראם, או כל הפעולות שאתם
ראיתם או תראו גם בממשקים האלה. אין לו. מה שיש לו פה זה רק הדברים שיש לאנים. הנה זה דוגמה יותר ברורה, יש לכם את זה? לא, הנה, כן. שימו לב, זה מה שאתם רואים. שתי הפניות לאותו אובייקט. זה הממל, אבל my animal הוא רק רואה את החלק הזה. לא מכיר את התכונה מלק לדוגמה. אוקיי? לא רואה את התכונה מלק. זה החלק המשותף בין שתי המחלקות. לכן, אם אני עושה my animal עד מלק, אין לו את הפעולה הזאת, לא מכיר. כי ההפניה, טיפוס ההפניה לא מכיר, זה א' ב' של זימון פעולות. כאשר אני רוצה להפעיל לפעולה, לזמן לפעולה על אובייקט, היא חייבת להיות חלק מהממשק של אותה הפניה. האם עד מלק היא חלק מהממשק של my animal? לא. עד מלק היא לממשק של ממל. לכן כדי להפעיל אותה, אני צריך לבצע המרה כלפי מטה. המרה כלפי מטה חייבת להיות מפורשת. זה הכוונה, צריכה להיות ברורה. המרה כלפי מעלה לא חייבת להיות מפורשת, אבל, שימו לב שלא תתבלבלו, יכולה להיות מפורשת. אוקיי? יכולה להיות מפורשת, אני יכול לכתוב אותה, באופן מפורש, זה לא משנה, אבל זה לא מבלבל. איך רוצים לבלבל את התלמידים בבחינות הבגרות, אז שמים את זה גם המרה כלפי מעלה מפורשת, כדי להגיד שזה אולי המרה כלפי מטה. אוקיי. אז זה המרה כלפי מטה. ואיך עושים את זה? המרה כלפי מטה, נכון שהתחלנו מאובייקט שהוא ממל? הסתכלתי עליו כאנימל. עכשיו אני רוצה לחזור ולהסתכל עליו כממל. למה? אין לי דבר, בוא נגיד שאין לי דבר. אין לי דבר, קיבלתי אותו כפרמטר של פעולה. יש לי פעולה שמקבלת פרמטר של ממל, אוקיי? וסליחה, של אנימל, של אנימל. ואני רוצה להגיד עד מלק לכל ממל. אז אני צריך לעשות המרה כלפי מטה כדי להפעיל את עד מלק. אוקיי. אז שימו לב, אם אני מבצע, שימו לב במקרה שלנו עכשיו, יש לנו animal bar, new animal, האובייקט מטיפוס animal, נכון? האם אני יכול להמיר אותו כלפי מטה עם ממל? אז איך שאתם אומרים, איך שאתם רואים, סליחה, מבחינת קומביילר זה בסדר גמור. נכון, והוא לא רואה, זה הבעיה. מה שממל, ההפניה של ממל, לכאורה בזיכרון היא אמורה לראות קטע כזה, יותר רחב. אוקיי? יותר רחב. כי המרה לא נותנת את ה... בדיוק. עכשיו, ההמרה, נכון שהיא מרחיבה, המרה נכון שהיא מסתכל כאילו על משהו יותר רחב, אבל במקרה שלנו זה אנימל. אוקיי? כן. אוקיי, אז מה שקורה אחרי שאתם מפעילים אתם תקבלו right time error, אוקיי? אתם תקבלו exception של error cast או class cast exception, משהו כזה. אוקיי, אז הגענו לבעיה. מי אני? מה הכוונה? יש לי אובייקט של אני. אני רוצה להגיד לכל הדגים swim ולכל העופות להגיד להם fly, אבל אני מקבל אנימל. איך אני יודע מה יש בתוך אותי לבקש? נכון? צריך לדעת. ייתכן ואני פול בבעיה שהייתה לפני, שיהיה לי פה פש ואני אעשה המרה כלפי מטה ליבר, אני צריך לזהות את זה. איך מזהים את זה? יש לנו את האופרטור instant of, יש לנו הפנייה instance of, יש לנו פה טיפוס, שם של מחלקה, אנחנו מקבלים true or false.
M, והשאלה פה, ה-M, האובייקט שמופנה מההפניה הזאת, ה-M, האובייקט כאן, הוא מהטיפוס, אוקיי? עוד פעם, פה לא שואלים על ההפניה. אני מזכיר לכם שיש שני טיפוסים, נכון? ואין סלסוק שואלת על טיפוס האובייקט שנמצא בהפניה, אוקיי? טיפוס האובייקט שנמצא בהפניה, זה חשוב. לא מזכיר לך את הטיפוס, הוא מזכיר לך את הטיפוס. True or false, אתה שואל, האם אתה מופע, זה בדיוק האינסטנס אוף, האם אתה מופע של דוג, האם אתה מופע של פש, האם אתה מופע של ור, אז הנה פה אני רוצה לעשות המרה כלפי מטה, ללא בעיות, ללא שגיאות, ללא חריגות, אז אני בודק, אם רוב אינסטנס אוף ממל, אז תמיר אותו כלפי מטה לממל, אם תעשי עד בן, זה יהיה בטוח. זה יהיה פתוח כאן. אז זה... כן, הנה. רוב או מטיפוס אנימל, אבל האובייקט שבתוכו הוא מתוך טיפוס ממל, התשובה נכונה, ו... עכשיו השאלה שלי כאן היא כך. מה התשובתכם? לגבי... יש לי אנימל ממל M שווה U ממל, אוקיי, ואני שואל M instance of animal. True false. True false. זה גם true. אוקיי? זה גם true. פה יהיה לנו true. כי כל אובייקט זה בדיוק המשפט הראשון שאמרתי אחרי שהיה לנו את התרשים והעץ של החיות והיורקים, כל אובייקט של תת מחלקה הוא אובייקט של מחלקת העל. וזה בדיוק שואלים, האם, האובייקט M הוא מופע של הנמלכה? הוא סוג של, זה בדיוק המשפט, הוא סוג של או מופע של. דוגמה, טוטרנג, דונום פלומורפי, upcasting, downcasting, הגדרות והמרות. אוקיי. זה בקטע של החזרה על פולומורפיזם. החלק השני של הממשקים, אני אתחיל את זה. אני ממליץ, תראו, יש לי פה מצגת שמדגימה דוגמה מסוימת, אני לא רוצה להיכנס אליה. אני לא רוצה להיכנס אליה. מה שאני רוצה, פולומורפיזם. סליחה, ממשקים. שזה פולומורפיזם מתקדם מה שנקרא. נכון שהקמנו מחלקה, מחלקה מופשטת, וזה הטיפוס השלישי של מבנה, אוקיי? המבנה הבא זה ממשק. הוא לא מחלקה, הוא לא מחלקה, ולא מחלקה מופשטת. הוא מגדיר שהגדרה מופשטת כן, אבל הוא מגדיר יותר התנהגות, אוקיי? הוא מתאר התנהגות מופשטת. גם מי שיש כאלה, אני הוספתי את המשפט הזה כי ראיתי אותו בשום מקום, לא שסתם העליתי את זה, למי שמכיר את ה-C++, עוד מעט יעלמו אנשים שמכירים את ה-C++. אז מי שמכיר את ה-C++ והירושה המרובה שהייתה שם, כאן אין לנו בג'אבה, אבל בממשקים זה כן קיים, כי ניתן לממש יותר מממשק. זה לא הורשה, זה מימוש. זה משהו דומה להורשה. אנחנו מתחילים במימוש, אנחנו נקבל לגבי המרות כלפי מעלה, וכלפי מטה אנחנו נקבל כמו, של, כמו ירושה מרובה. הורשה מרובה. יותר מבעל, יותר כסף.
נו, והשאלה, השאלה? כן. כן. אני יכול שלוש, ארבע אינטרפסים. לא אוכפה. כמה שאתה רוצה. זה ההבדל. עכשיו. את האמת, הנושא הזה, הוא בא לפתור לי שבעיה גם. לפעמים אני צריך לקבוע, לתאר שהוא התנהגות או פעולה מסוימת, אם יש לי יש משהו משותף ביניהם? אם יש מחלקה שהם יורשים ממנה שהיא משותפת לכולם, האם יש תכונות משותפות? לא, אין לנו משהו משותף. אוקיי? אין לנו משהו משותף. אין קשר בין המחלקות, שלושת המחלקות האלה. אבל, שלושת המחלקות האלה, לדוגמה, הן ניתנות לציור. אני יכול לצייר אותן. אוקיי? בגרפיקה, אני יכול לעשות draw string, draw image, draw circle. אבל כולם, אבל כל אחד זה אובייקט אחר. סליחה, בוא נקשיב. אז לכל אחד זה אובייקט אחר. עכשיו אני רוצה באמת בכל זאת לקבל שהוא זימון פולומורפי על שלושת המחלקות האלה שאין להם מחלקת עם משותפת כי אין להם תכונות משותפות, אבל בכל זאת אני רוצה שיהיה לכל אחד ידרו שתפעל באופן פולומורפי. אוקיי? כן, נכון. אני רוצה מערך של... בדיוק. אני רוצה אוסף, כמו בצייר, אוסף, שכל דבר שאני מצייר, או כל דבר שאני כותב על המסך, הוא ייכנס לתוך האוסף הזה. כל דבר. מה זה ייכנס לאוסף הזה? אני צריך הפנייה שתקבל את סטרנג, תקבל את אמת, תקבל את סרקל, כאילו כי היא מתנהגת כמחלקת העל. כי המראה כלפי מעלה, אבל עוד פעם חוזרים, אלא אין בו מחלקת על, לכן הפתרון זה ממשק. למה? הממשק הוא מתאר לפה התנהגות, ששלושת הדברים האלה הם ניתנים לציור, אוקיי? ניתנים לציור, לכן הייתי עושה פה כותב משהו כזה, שיש בתוכו שפעולה לדרוב, ואז כולם מממשים. מימוש זה משהו דומה לירושה. משהו דומה לירושה בגדול. אוקיי, עוד דוגמה. הנה דוגמה. Rectangle is string image. אז כולם ניתנים לציור. אני יכול לצייר אותם. ויש גם חלק מהם, כמו string ורקטנגל, ניתנים להשוואה. אני יכול להשוות בין string לסטרינג. יכול להשוות בין רקטנגל לרקטנגל, אוקיי? ו... אז בוא נגיד ככה. כיוון, הראש של החץ זה כיוון של מחלקת העל. העל, במקרה של ירושה ומחלקות. במקרה של ממשקים אין ירושה. יש מושג אחר שנקרא מימוש, אוקיי? קלמנט, שם זה אקסטנס, פה יש לנו קלמנט. מבחינת הציור ביומן, סליחה? מבחינת הציור של יומן זה אותו דבר. ראש החץ זה בכיוון מחלקת העל, אוקיי? היא מתנהגת כמחלקת העל בהמשך, מבחינת המרק לפיבלה, רב-צורתיות, ג'ימופולומורפי, כל הדברים שאנחנו מכירים במחלקת העל. אבל היא לא מחלקה. ודרו אין לה מימוש. זה דומה למשהו, לא? דומה של למחלקות המופשטות. גם מדרו פה אין לה מימוש. מה הייתי צייר פה? לא תדע. החליפו חדר. מה? בחדר השני. 28. אוקיי. אז יש לנו דוגמה במצגת, אולי תעברו על זה.
אני אעבור את זה במהירה. דוגמה מפורטת שאני רוצה לעשות פעולה שהיא ממיינת. מה ממיינת? כל דבר שאני נותן לה כמעט. מהטיפוס end או double או string או dead, אני רוצה שתממיין אותם. אבל אין קשר ביניהם כדי לעשות הפנייה או מחלקת על. אפשר להקשיב? סליחה חבר'ה, קצת מפריע. גם התלמידים אומרים את זה בנושא, אבל זה בכל זאת יפריע לכם ולי. בסוף אני צריך לתת מערך שיחזיק כל הטיפוסים האלה. אם הייתה מחלקת העל של כולם, אז הייתי פה רושם את מחלקת העל של כולם, ואז זה יכול להעביר לכל דבר. אוקיי? אבל במקרה שלנו אין משותף בין המחלקות האלה. אוקיי? אז זה המיון הבחירה, איך מבצעים מיון הבחירה. עוד פעם, זה מצגת מיועדת לתלמידים, אני מניח אתם מכירים את... מה? כן, אתם רוצים את המצגות, אתם יכולים לקבל את זה ממני או מהאתר של... זה של היחידה החמישית, עוד פעם. יש לכם את זה באתר של עיצוב, שם יש קישור למצגות של הצגות. אוקיי, אז פשוט מה שאני רוצה באמת שיהיה לפעולה, כאשר אני אבצע השוואה, שימו לב, במיון אני צריך לעשות השוואה בין שני הערכים. אם זה מספרים, אז ההשוואה היא, האם משתמשים בסימן גדול או קטן, נכון? אבל מה קורה עם סטרינג? מה קורה עם רקטנגל? אז זה דברים שונים. אוקיי? אז אם מנסים להעביר את זה לסטרינג, אז תהיה לנו בעיה, מה יהיה לנו פה? אוקיי, אז המשותף שכולם מתפקדים כי ניתנים להשוואה, אז המטרה שלנו באמת, תהיה לנו פעולה אחת, תקבל לדוגמה טיפוס, נקרא לו comparable, שיכול להיות כל דבר מהטיפוסים שראינו, end או double או string. הדבר הזה, הדרובל הזה שמייצג רעיון, מייצג התנהגות יותר מדויק למחלקות האלה, נקרא ממשק, ובתוכו אין תכונות, אין שיטה בונה, זה רק הצהרות על פעולות, ללא מילה אבסטרקט כמו שראיתם במחלקות המופשטות, זה רק כותרת של פעולה נקודה פסיק. זה חתימה ונקודה פסיק. מי שמממש, המחלקה שמממשת, עוד פעם, היא חייבת לממש את כל הפעולות האבסטרקטיות של אינטרפייס. כמו שלנו בממשקים. אוקיי, זה לדוגמה. מי? לא יכולים, כן, אנחנו נגיע לזה. אינטרפייס כמו המחלקה מופשטת לא ניתן, או יותר ברור, גם לתלמידים יותר ברור, אין תכונות, אין שיטה בונה. התכונות הייחודיות שאני יכול להשתמש בהן זה תכונות סטטיות גבוהות שניתן לכתוב אותן פה, כי זה אין קשר לאובייקט, זה קשור למחלקה. פה אני צריך שתי פעולות מופשטות, שזה האם זה קטן מ או שווה ל, שתי פעולות, אין להם מימוש פה, אבל כל מחלקה שתממש, היא חייבת מימוש ממשק, מהווה חתימה על חוזה, שכל מחלקה שיומשת תוך חייבת למש את כל שיטות הממשק, כמו שלנו במחלקה המופשטת. אבסטרקטית. אוקיי, הנה דוגמה, debt implements, המילת המחליפה extends, במקרה של ממשקים אנחנו משתמשים ב-implements, חייבים לממש או לדרוס את הפעולות is equal, אוקיי? כדי ש-equal תקבל כל אובייקט, אז רשמנו פה טיפוס אובייקט. אבל אם אני נמצא ב-date, אז אני בטוח שזה date, אוקיי?
אלא מישהו ישתמש זה בשימוש לא נכון, וזה באחריות המשתמש. אוקיי? ומבצעים פה המרה כלפי מטה, ואחר כך מבצעים את ההשוואה, האם היום שווה ליום, החודש שווה לחודש, השנה שווה ל... והשנה שווה לשנה. עוד פעם, למה שמתי אובייקט? כי אני רוצה לקבל פה כל אובייקט, כל שיעור. מה? לא, את הפעולה הזאת, comparable, יממש date ו-integer ו-double ו-string ו-rectangle, כל דבר שניתן להשוואה יכול לממש, ואז הוא יקבל איזה equal, והאובייקט פה יקבל, האובייקט פה, שמנו אותו כדי שיקבל כל אובייקט. אבל הרגע כזה, מה קצת שאתה אבל אם אני רוצה לעשות, יש לי פעולה אחת שנקראת sort, שהיא מקבלת מערך מטיפוס comparable. היא יודעת למיין, פעולה אחת שיודעת למיין את כל הסוגים שהם מסוג comparable, שהם מממשים את comparable. זה היתרון, זה המטרה. פעולה אחת, לא לעשות sort לכל סוג, אלא sort אחד שמקבל comparable, ואז המחלקות שמממשות comparable הן מממשות את הפעולות is equal. ו-is less than. עוד פעם, דוגמה לאינטיג'ר, אז פה אותו דבר, בואו נראה, is less than, בואו נראה את פה, אובייקט, אני ממהל אותו כלפי מטה, הנה האור, המרה כלפי מטה, על כל הפנייה הזאת אני עושה get value, שזה פעולה של אינטיג'ר, אני מקבל את ה-value, מבצע את ההשוואה, ומחזיר true or false. אוקיי, אז מה זכויות המחלקה ממשק מקבלת את כל הקבועים של הממשק, אם הגדרנו קבועים כאלה, מחלקה יכולה לממש מספר רב של ממשקים, אוקיי? יכולה לממש יותר מממשק אחד, לא ניתן ליצור אובייקט מהממשק, אבל אני יכול לעשות המרה כלפי מעלה, להסתכל על אובייקט שמממש את הממשק, מהפניה מהממשק. אוקיי, מה הבעיה פה? מה הבעיה פה? שתיאטר היא לא מממשת את דרובל, את הקומפרבל, לכן לא ניתן לעשות המרה. אבל במקרה שלנו כאן, זה ניתן, זה המרה כלפי מעלה, תקינה. אנחנו חוזרים לאותה בעיה. יש לנו את הפנייה כלפי מעלה, המרה כלפי מעלה, יש לנו הפנייה קומפ אחד, אני רוצה להגיד לו get day. קומפ אחד, לא רואה את get day, אין לו get day, get day זה לאובייקט day. לכן, אנחנו חייבים לעשות המרה כלפי מטה. זאת אומרת, בקטע של המרה כלפי מעלה, המרה כלפי מטה, וזימון פולומופי, זה בדיוק מתנהגת כמו של הורשה ממחלקה רגילה. אוקיי? אחרי שביצענו את המימוש, הכל להתנהגות של המרות כלפי מעלה, המרות כלפי מטה, וזימון פולומופי, אותו דבר. ניתן לכתוב מחלקה שהיא ממשת אינטרפס אחד, אם היא ממשת יותר מאחד משתמשים בפסיק, implements i, פסיק j, פסיק k, אוקיי? היא יכולה, מחלקה יכולה לממש, לעשות הורשה מאובייקט ולממש גם ממשקים אחרים. אבל עוד פעם אני מזכיר, הורשה ממחלקה אחת ויחידה. אוקיי, זה הדוגמה של המיון, למי שרוצה שיעבור זה גם במצגת. בסיום, אוקיי, זה ממשק וממשק תפקידים, אוקיי, כל הדברים האלה עברנו עליהם, זה הסיכום וההבדל בין מחלקה למימוש של ממשק. אוקיי, אז פה אני יודע שהקטע המעשי של שני הדברים האלה, אנחנו נראה את זה בעבודה שלנו, בהמשך באנדרואיד, דבר ראשון,
דבר שני, אתם מוזמנים, ומי שרוצה ובוער לו וחסר לו, שיעשה את הדפי העבודה שיש באתר ושיפנה אליי בכל שאלה. נראה לי במשקים יש. יש, כן, הוספתי. תבדוק, יש גם של מחלקה ליניארית, של פעולה, של פונקציה ליניארית וריבועית. מה? לא. שנייה. הנה. ממשק. הלו, לא מפגש של היום. הנה פה, תראו, יש לכם דף עבודה, אני לא רואה את כל המסך פה, לא יודע למה. אתם רואים את השאר המסך? כן. בגלל ששינה את הרזולוציה, בגלל המקרן. אז דף 3.6, לא? אז זה ממשקים, אוקיי, זה דף של ממשקים, זה דף של פולמורפיזם ומחלקה מופשטת, וזה דף עבודה של פולמורפיזם, מעגלים וגלילים. יש לכם לכל הנושאים, הורשה, מחלקה מופשטת, מימוש ממשקים, וזה דף עבודה של התחלת העבודה על אנדרואיד. כן, יש ממשק. תראה, אני זוכר שהיה, מה שעשיתי, לקחתי חלק מהפתרונות של המורים ושמתי לדפי העבודה של הספר שאני מצלם ממנו. יש פתרונות בספר עצמו, ואין תבקשו, יהיה לכם, בוא נגיד ככה בגדול, נראה לי יש לי את זה בו ושמה. אני אשים את זה. בוא נגיד ככה, בגדול היה לי, השנה שעברה המורים היו חייבים לפתור את הדפים האלה. אז יש לי כמעט פתרונות של כל עבודה. אוקיי, אז לפני, יש לנו, אנחנו נצא ב5:30 להפסקה, אז יש לנו עוד 20 דקות שאנחנו לפחות נתחיל בגדול את הנושא של הממשק משתמש גרפי או אקטיביטי. זה הנושא הראשון של אנדרואיד, פעילות, קראתי לזה בעברית. אני אשתמש בשתי המונחים, גם פעילות וגם אקטיביטי, לכתוב את זה גם בעברית. הפסקה ב5:30 אנחנו נוצאים, אז נתחיל את הרקע, אחרי הפסקה יהיה לנו את הקטע המעשי. כן, זה השם של היום. יש לכם גם את זה בכותרת של המפגש. אוקיי. של מה? יש לך את כל המצגות. פה אין לך אנימציות, אז אין הבדל. פה אין אנימציה כמו במצגות. זה מה שאני כתבתי, אין אנימציות. אני לא אוהב אנימציות, אין לי זמן לעשות אנימציות. לכן יש לך את הכל באותו דבר. PDF או BBT זה אותו דבר מבחינת התוכן. אוקיי, אז נתחיל. הנושא הראשון, הוויזואלי, והאבן היסוד הראשונה באנדרואיד זה אקטיביטי. אקטיביטי היא מחלקה מופשטת שמייצגת מסך, מסך אחד על גבי הטל. כדי ליצור מסך, מה שאנחנו נעשה זה פורשה מהמחלקה האקטיביטי. אוקיי, לכן אמרתי שאתם תראו פה קצת דברים קצת שונים מההרגל. למי שמכיר תכנות מלפני, לעשות new של מי שעושה בג'אבה או ב-C# על הדסקטופ, אז new frame, new panel, frame add panel, add button, אין את זה. אוקיי, אין את זה. יש דברים דומים, אבל בגדול ליצור מסך, זה אני עושה ירושה מאקטיביטי. אני לא עושה, מה? כן.
כן, אבל ההבדל שאם אני רוצה ליצור מסך לפני, בוא נגיד, על הדסקטופ, הייתי עושה new window, new frame, new panel, אוקיי? ואז היה לי panel, והיה לי window, והיה לי מה שאני רוצה. במקרה של, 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 של מסך, אין לי new activity. אפילו אחרי שאתה עושה, שימו לב, אחרי שאנחנו עושים את ההורשה, אל תחשבו שיהיה לנו new. מי שעושה את ה-new זה לא אנחנו. גם אתה תבקש מהמערכת להפעיל את האקטיביטי. אם יודעת לעשות את זה, תפעיל לעשות את האובייקט ולהפעיל לך בדיוק מה שאתה רוצה. פשוט צריך לעשות הורשה. למי שמכיר בג'אבה עם מי, זה המקביל של המדר. אוקיי? ג'אבה עם מי, מי שמכיר, מה זה ג'אבה עם מי? זה מקו אדישן של התכנות לטלפונים הידים הקטנים, הפיצ'ר פונס, מה שנקרא, שתמכו בג'אבה, אז זה היה נקרא מדר, אוקיי? פה זה אקטיביטי, זה המקביל. כן, ביישום אחד יכול להיות יותר במסך אחד, ברור. זה אקטיביטי אחת לדוגמה, של טוויטר. מה זה באותו זמן? על המסך? לא. המסך מציג אקטיביטי אחת ויחיד. פעילות אחת ויחידה, אין. זה בוא נגיד הדברים המאפיינים את הטלפון מהמחשב, שהמסך שלו יכול להציג רק חלון אחד. עכשיו, בגרסאות החדשות של 3 ומעלה, יש אפשרות להציג כאילו שני חלונות, אפילו יותר, על אותו מסך. אוקיי? את רואה בטאבלט, את מותחת פה תפריט, ואת בוחרת פה דברים, ואת רואה את החלק השני פה. את לא צריכה לעבור מסך, את רואה בדיוק אותו מסך. את בוחרת דברים בצד הזה, את מקבל את זה בצד השני. או בגרסה 4, למי שראה את זה גם בפרסומות של הסמסונג, אז יש לך מסך של שני חלקים. אותו להפעיל ולגרום כאילו שני דברים, שני חצאים. כן, כן, ו-S3, כאילו מי שיש לו את הגרסה, אבא אפס ומעלה, מאייס קרים וג'ילבין ומעלה. שמה זה לא נקרא אקטיביטי, הוא מפעיל אקטיביטי, אבל לפני זה מה שנקרא פרגמנטס, ואז הפרגמנטס יש להם אקטיביטי, זה קצת אחר, אבל זה לא מונע מכל תוכנה שאתם כותבים פה, שזה יפעל על גרסה אבא. להפך, זה מתאים מאוד. אוקיי, המפלצת שאתם רואים פה זה מעגל חיים. זה מעגל חיים של אקטיביטי. המעגל החיים מאז, שימו לב, שהמערכת, בואו נתחיל מזה, כדי לראות מסך, אתה כותב את האקטיביטי, כאילו ראשה, אתה מבקש מהמערכת להפעיל אותו. אתה מבקש. אתה לא יוצר את האובייקט, אתה לא... אתה מבקש שהמערכת, יש, כאילו, יש דרך איך מבקשים את זה, אוקיי? ואתה מבקש שתפעיל אותו. יש לנו את מנהל הפעולויות, או ה-Activity Manager. הוא לוקח את ה-Activity ומתחיל להפעיל אותה. עכשיו, ה-Activity, יש לו מעגל חיים. מעגל החיים בגדול זה 3 מצבים, מתחיל, פועל, מושהה ודיסטרוי, נהרס. תן דוגמאות, תן דוגמאות. פעיל, הוא מתחיל, אתה פותח ואתה רואה שהמסך עולה. הוא מכיר את הדברים, דברים מסתובבים שם, מכיר לך את המסך, לוקח לפעמים שנייה או כמה שניות, יש לך מסך. זה סטארט. אחרי שאתה רואה את המסך, הוא בזמן, הוא במצב של running, של פעולה, או בזמן של פעולה. בחצת בק, הרגת אותו, סיימת את הפעילות, כבר הוא מצב destroy. אבל היית באמצע הפעולה, קיבלת שיחה. אז מופעלת האקטיביטי של שיחה, ואז האקטיביטי שלך הולכת לרקע, במצב של מושהי, אוקיי? היא מוחזקת ברקע, סיימת, אתה יכול לחזור אליה, אוקיי?
והיא בדרך כלל שומרת לך גם על המצב הקיים. אם היית כותב שם אס-אמס או מייל או משהו, אז אתה חוזר, אתה רואה שמה שכתבת נשאר שם. אוקיי, עכשיו, יש מצבי ביניים, לדוגמה, אני מתחיל בסטארטינג לראנינג. עכשיו, כדי לעבור לדיסטרויד, אני עובר בדרך גם בסטופ, שהוא נעצר. כאילו, יש שלבים במעבר, ממצב למצב יש שלבים. עכשיו, השלבים האלה, אני רוצה לפשט את העניין, זה פעולות. נכון שיש לנו אקטיביטי? אז יש באקטיביטי האבסטרקטי פעולות. מה שעושה המנהל האקטיביטי, כשהוא מפעיל אקטיביטי, הוא עובר על פעולה אחת, אחת ומפעיל אותה. מתחיל, הוא נקריאת, זה פעולה, אחרי נקריאת, מסתיימת, מפעיל on restart, מסתיימת, אחרי restart מופעלת on resume, בדיוק on resume זה רגע, לפני שאתה רואה את כל המסך, ואתה רואה את המסך, במצב פייל, אוקיי? לחצת, back. או אתה עוצר עכשיו את האפליקציה. אז זה עובר ב-in pause. אם אתה באמת עצת, אז הוא עובר ל-in stop. ואם בדיוק אתה ביקשת שזה יסיים, אז זה עובר ל-in destroy. ו-in destroy אין חזרה. שימו לב, משאר המצבים ניתן לחזור לפעולה. אם אני ב-in pause, אני יכול לחזור ל-resume ואז לעשות, לחזור למצב פעיל. שימו לב, מה שיש לכם פה באפור הם הפעולות של המחלקה אקטיביטי, זה חלק קטן. יש לנו פעולות, אנחנו לא חייבים להכיר את כולם, לא חייבים להכיר את כולם, אתם בוא נגיד, את הפעולה שתצטרפו, אתם תכתבו, אתם תלמדו מה היא עושה. לדוגמה, אם הפעולה, אם אפליקציה שעוברת ל-on-stop, עכשיו היא עושה on-restart. בואו נסטופ, בואו נגיד ככה, אם מגיע בואו נסטופ, אז אני כותב, תראה, אם יש לי דברים שם, בואו נשמור אותם. למה? מי שמנהל את הזיכרון ואת החלונות, זה המערכת. אם היא צריכה זיכרון, היא תפסיק פעולות, היא תוריד מהתוכניות והיישומים שפועלים. בוודאי אלה שפועלים ברקע, אז היא מסיים אותם. עכשיו, אם יש דברים שצריכים להישמר, אז אתה תדאג. כשאתה עובר ב-on pause או on stop, אתה תשמור אותה. עכשיו הכל עבר בסדר, אתה נמצא בזמן, במצב של המתנה, אתה רוצה לחזור. אז אתה כותב ב-on restart, יש לך פעולה ש-on restart, שהיא בדרך חזרה, מ-on stop לדרך כלל של הפעולה, אז פה אתה טוען את הדברים. מה אתם יכולים לדבר בו מערכת באופן אוטומטי? הכל באופן אוטומטי של המערכת. הכל באופן אוטומטי, אתה לא דואג לכלום חוץ מלדרוס את הפעולה. אתה רוצה שתעשה משהו והוא נקריאת, אתה דורס את הפעולה והוא נקריאת. אתה רוצה להוסיף עוד משהו ממה שעושה, חוץ ממה שעושה את המערכת באופן רגיל. אתה רוצה בדרך, לדוגמה, בדרך מפה לפה, פה באפליקציה יש לי מוזיקה שמופעלת. אני רוצה בזמן שעוברת לרקע להפסיק את המוזיקה, לא? וכשחוזרת, תפעיל את זה בחזרה. אז פה אני אומר למוזיקה סטופ, ובאון ריסטארט אני מפעיל אותם מחדש. עכשיו, בכל אירוע גדול כזה, כמו סגירה או מעבר לרקע של השיעה, לפעמים מופעלת יותר בפעולה אחת, ויש סדר של הפעולות, ו... כן, אבל און-סטופ אירוע, בגדול, מה? לא, אני מחר מתי קורה און-סטופ. בדיוק, כן. און-סטופ קורה במערכת, ואז מערכת אוטומטית מזמינה פעולה ששמה און-סטופ. בדיוק. ואז אני צריך לטפל בזה. נכון. אתה תכיר גם את האירועים עצמם. נכון. נכון. עוד פעם, תלוי באיזה רמה ומה אנחנו צריכים לעשות. אוקיי. אז כדי לכתוב אקטיביטי, מה שאנחנו נעשה, אנחנו נממש. כותבים קלאס שיורש מאקטיביטי ופעולה שאנחנו צריכים לממש on create. on create בשבילכם זאת הפעולה main. זה הפעולה main. זה
זה השיטה הבונה, אבל היא לא בונה, שימו לב, עוד פעם, היא מתפקדת כשיטה בונה, אבל היא לא שיטה בונה. מה זה מתפקדת? היא מאתחלת את התכונות, מאתחלת את הכפתורים, עושה את האירועים, מציבה הכל במקומו, היא טוענת את הדברים שהם משמורים. התחולים קורים פה. מה? בדיוק זה אחרי פעולה בונה. אבל שימו לב, הפעולה בונה היא ברירת מחדל כאן. לא כותבים פעולה בונה שמקבלת פרמטרים, במילא אתם לא תשתמשו בזה, אז אין טעם לכתוב דבר כזה, ואם אתם כותבים בכל זאת שיטה בונה, אז שיטה בונה ללא פרמטרים. אוקיי, אז פה אני מצרף עוד מעגל חיים, זה בדיוק אותו מעגל שתראים שם, אבל קצת מפורט עם יותר פעולות. בסטארטינג יש סדר של הפעולות, אני עושה on create, אחר כך on start, אחר כך יש לדוגמה and restore instance state. הפעולה הזאת כאשר אתה שולפת את הנתונים שהיו שמורים. אוטומטי. את לא עושה שום דבר, את יודעת שזה הסדר. מה שאת יכולה לעשות זה אם את רוצה בדרך פה לעשות משהו, את נכנסת לשם וכותבת. כן. אבל זה בעצם המצב הקיים. זה המצב הקיים, אי אפשר לשנות אותו, לא מומלץ. לא, אתם יכולים לזמן כל פעולה בכל מקום, אבל לפי מה שקראתי, לא מומלץ להתערב בזה. אם אני רוצה להוסיף משהו שלי, אני צריכה, אני לא יכולה לבד פעולות הפעולות להוסיף משהו. אין דבר כזה בין הפעולות. זה אלגוריתם של המערכת שהיא אומרת אני מפעיל את הפעולה הזאת, היא מסתיימת מפעיל את זה, מסיימת מפעיל את זה, מסיימת מפעיל את זה. אם את רוצה, באחת הפעולות, את דורסת אותה. נכון שאת יורשת המחלקה האקטיבית, את יכולה לדרוס כל הפעולה. אם אני אגיד לדוגמה, שבזמן הסטארט, היא עושה שאני רואה, אז אני לפעולה מוכנה סטארט, מוסיפה משהו שלי שאני רוצה. כן, ב-only start לדוגמה, אני מוריד קובץ מוזיקה מהאינטרנט. אוקיי? אני טוען את תמונה. אני טוען קובץ שמור. זה לוקח זמן. אני עושה את זה ברקע. אני עושה את זה לפני, כי אני רוצה לפני שהמסך ייראה. Or resume, וזה המצב running. אז זה עוד כמה פעולות, אבל יש עוד. אני זוכר שאמרת שאחרי פה צריך להיות סטופ ורק אז קיל, ואני רואה שיש מעבר מיידי אם אתה במצב פול, יש לך כמה אופציות, או לחזור לריין, או לחזור, או לעבור לאונסטור, או לעבור לאונסטרויד. במקרה פול, המקרה הזה, זה מיוחד שהמערכת היא שהורגת את זה. מצורכי זיכרון וייעול, אומר, תראה, זה כבר הרבה זמן נמצא ברקע, אני צריך זיכרון כדי להפעיל מה שביקשת עכשיו, אז אני מורידה אותו והורסת אותו. אוקיי, אקטיביטי, כשאתה עובר, נכון אמרנו שיש לנו, כל המסכים שאתם רואים על הטלפון הם אקטיביטי, כולם. וכולם נכנסים למה שנקרא track stack, שזה מכיל את כל המסכים, את כל האקטיביטי, לא בהכרח את המסכים שאתם יצרתם. המסכים שאתם יצאתם זה חלק. המחסנים במחינת כל המסכים. הייתי במייל, בתוך המייל נכנסתי לקישור, מדף אינטרנט, נכנסתי, הורדתי תמונה, הציג לי את התמונה, הפעיל לי מציג תמונה, קיבלתי שיחה, זה מסך אחר. לא, זה סטאק אחד ויחיד. הנה, זה אותו סטאק, אני מראה לך את המצב של הסטאק. זה לא סטאק, כן? זה סטאק אחד, זה המצב שלו. נכנסתי למייל, והמייל לחץ על קישור, נכנסתי לאינטרנט, משם עוד נכנסתי לעוד איזשהו מקום, אני חוזר אחורה, אוקיי? אז אני חוזר למסך אחר. אז יש לנו ניהול של המסכים אוטומטית, אתם לא דואגים לניהול של המסכים. זה עוד דבר, אוקיי? זה עוד דבר, לדוגמה, מישהו מכיר את זה בג'אווה עם A, אתם הייתם חייבים לדאוג למסכים, אתם יודעים? ואתם מנהלים את המסכים. פה יש לכם מנהל מסכים שקיים. אני אומר לכם בגדול שניתן להתערב בסטאק הזה.
ניתן לשנות את המדיניות, איך מה עושה ואיך הוא עובד, בוודאי לאפליקציה ויישומים והמסכים שאתם יוצרים, אבל לא מומלץ. אוקיי, דקה, אני יודע, ואחרי הדקה ונגיד משפט לפני שאני אפרט. אוקיי, אז זהו, בואו נצא להפסקה, אחר כך אנחנו נפרט כמה דברים על המעגל החיים, נבצע הדגמה. זה אפליקציה מיוחדת, נכון שהוא מראה לך מה שיש בתוך הסטאק, אבל זה משהו מיוחד בגרסה 4, יש לך בגרסה 4, נכון? נכון, זה לא עשתה? זה לא עשתה? לא, הוא מראה לי את כל איפה שהייתי. נכון, אבל בוא, לדוגמה, בדף האינטרנט, כמה דפים עברת, לא אומר לך כל הדפים, שאם אתה בוא, מראה לי רק, אבל דף זה... אז זה בעצם סטאק ליישומים, לא סטאק ל... תראה, בוא נגיד ככה, אולי זה בדיוק כמו של הסטאק, בגדול, אבל זה לא בעצם, אוקיי? בהום, כשאתה לוחץ הום, בדרך כלל מראה לך את האפליקציות והיישומים שהפעלת לפני. בוא נראה לך את זה בגרסה 3, 2, 3, 3, נלוחץ על הום, הוא מראה לי בתור סדר. הייתי בטלפון, לפני הייתי בהודעות, לפני הייתי בווייז, לפני הייתי ברכבת, לפני הייתי בבית. לא, אבל אין לי את הכל, ואין לי את כל המחסנים, ואין לי את כל המסכים, אוקיי? אז בהום, בלחיצה ארוכה לו על הום, מראה לך את ה... יישומים שהפעלת מלפני, כי אם אני לוחץ פה על הרכבת, אז הוא לא ראה לי את המסך שהיה לפני, כי המסך שהיה לפני פה, זה בדיוק כשבדקתי את ה... זה כבר זה סטורי, כן, בדיוק, הוא הפעיל את זה מחדש. הוא מראה לי דברים שהופעלו לאחרונה. זה בעצם מאוד סטאר. אוקיי, תודה. יש לי שאלה. כן. אנחנו נעשה משהו ביחד פה. כן, כן, אני עשיתי לפי את ההפרטה ירדה, פתחתי את הלוק, פתחתי אותו, ובבית ראיתי את ההודעות, ועכשיו אני מכונה, ועכשיו כשאת מכונה עכשיו, כן, לא רואה. זאת אומרת, אני עושה את הדרך הפרויקט, אופן פרויקט שקיים, הוא לא נותן. אופן פרויקט או אין פה? אין אופן פרויקט. בסדר, אחר, בסדר. יש לך את השם פה? כן, יוסי פה. אני לא הצלחתי להיכנס לזה. פנית לווירטואלי. ניסיתי, לא הצלחתי. אני צריך לבדוק מה קורה עם המחשב שלי. לא, בווירטואלי. בימי חמישי. מהבית יש לך קישור. אז אני פספסתי כמו שהיה חמישי, שאני לא רוצה לעשות. רגע, אבל את יכולה לראות מה שהיה. זה מוקלט? כן, הכל מוקלט. באתר. השאלה אם מה שפספסתי זה מספיק. בבלוג? זה 168. פספסתי שני שיעורים, ועכשיו אחד... זה 168. השעות לא אכפת לי, חשוב לי החומר. גם וגם. יש לי אנדרואיד. לא, גם אני צריכה לעשות את זה, כאילו להתחיל, אבל אני שרוצה את השנה הבאה, אני רוצה שיהיה לי גם וגם. אז מה שאני אומר לך, יש לך 168 שעות, 20 אחוז את יכולה להיעדר, זה 30 שעות, אז 20, 20 זה יותר בערך 30 שעות, אז פספסת עד עכשיו, אין תהיה לך בעיה עד סוף ההשתלמות של שעה או שתיים, תפני אליי לפני שאני אסיים. איך אני עושה את זה? את כל הדפי העבודה? אוקיי, ומה זה הווירטואלי? למה אפשר להגיש? את לא בגישה, את נכנסת ותרואה בדיוק את השיעור שאנחנו עושים. לא, עכשיו אני עוקבת אחריך, אבל מה זה הווירטואלי? הווירטואלי זה בדיוק הרצאה, אבל כל אחד מהבית שלו שומע ורואה מה שאני עושה. אתה הכנסת תאריך ודפי עבודה כאילו? לא, אין דפי עבודה, אין דפי עבודה. אז איך אתם שנכנסים מה אני צריכה לעשות? את נכנסת ואני רואה שאת נכנסת ואני מרצה. זה באותו זמן? כן, זה אונטיים. זה בימי חמישי וחמש. וואו,
יש לך לוח זמנים, שתהיה מאוד, כן, את ראית? כן, אני חייבת כאילו 5, אני בדיוק מסיימת עבודה ברבע לחמש. את יכולה להסתרק בכל שעה, בוא נגיד לך כמה דברים. דבר ראשון, בכל מפגש שאני מסיים... אני לא יכולה נגיד ב-7 לשבת לראות את זה, אני חייבת ב-5 לשבת? מה זה היה? זה הווירטואלי? אוקיי. אני רוצה בהתחלה שתיכנסי. מתי שאת מגיעה הביתה, את נכנסת. עכשיו אני אכנס, אוקיי. את נכנסת, לא משנה, את מסתרקת אחר כך. מה שאני עושה...